אתה מכיר את המחוות של האוהדים שלנו, שבאמת אין כמוהם לדעתי בכל העולם. אני מסכים. אני רוצה להראות לך מחווה של אוהדי מכבי נתניה, שעשו לי זכרו של בר פלח, שלח לעולמו בשבוע האחרון. וואו. הם כתבו שלט ענק עם בר פלח, זכרונו לברכה, גיבור ישראל. ולא רק הם, גם אוהדי הפועל הציגו שלט ענק לזכרו. הנה, אתה רואה אותו עכשיו על המסך. ביחד תמיד, באמת מרגש מאוד. ממש ממש יפה. ועוד משהו שהאמת שראיתי ממש לפני כמה דקות, בעמוד האינסטגרם של אודלה סיטבון, היא מעכשיו 14, היא העלתה סטורי לעמוד האינסטגרם שלה, שאותי אישית רגש מאוד. היא עלתה לארץ לפני 20 שנה, והיא כתבה, 20 שנה אני כאן בארץ, שני עשורים שלא אוכל לקפל בכמה מילים, אבל דבר אחד אני יודע לומר, לראות יהודים מתפללים בצורה חופשית כזו בארץ הקודש, ברכבת ישראל, עם נושאים שמדברים וחושבים עברית, זה דבר שאומנם התרגלתי אליו, אבל לא הפסיק לרגש אותי. וואו. אנחנו עכשיו על המסך אדם מתפלל ברכבת ישראל, ואולי זה מובן מאליו מבחינתנו, אבל זה כל כך לא מובן מאליו. ממש, וואי, אודליה שלנו הנפלאה, הצלחת לרגש גם אותנו, ואיזה סיום נפלא זה, באמת. אין דברים כאלה. ממש. דור עזרת מדסק הדיגיטל, תודה רבה לך על כל הדברים היפים שאתה נותן לנו כאן. בשמחה. תודה, תודה.